היי חבר'ה של הלקוחות החדר הקולי הפרקטי, הנה ההוראות העתידיות. אוקיי, יש לכם פה את כולם. אנחנו ציינו שגם עשינו כניסה מיידית לכמה טריידים בנוסף למה שיש, אז הנה כאן יש לכם את כל ההוראות העתידיות שהוספנו. עכשיו הבקשה שלי זה אל תגזימו, אתם לא חייבים להיות בכל הטריידים, לא חייב להיכנס לכל הצמדים, אפשר להתמקד. אוקיי, אבל ביצענו כניסה מיידית שכבר ברווח של 30-40 פיפס על היורו דולר ועל הסטרלינג דולר, ואני מדגיש לא להגזים. אוקיי, אל תיכנסו לכל הטרדים. אז אלה ההוראות העתידיות שלכם. תודה חבר'ה.